פלאשבק טריילרים. כשכל העולם שלכם עומד להתמוטט, מה שצריך לעשות הוא להרים את הראש. אוצר אבוד אגוזוסטרוס! אוקיי, נארגן צוות ונפרוץ פנימה, ונעשה את זה בדרך שלי. הקיץ. אחרי שניקח, נאכיל את הפארק לחורף. אתה משוגוס! האנשים פיזרו מלא מלכודות! זה יהיה ממש קשה, אבל ניקח אגוזי מלך, בוטנים, וכבר אמרתי קשו. זה סוכריה? או אגוז? שניהם, אוקיי? תכירו את הצוות. יאללה בלגן! המוח. אנחנו נחפור מנהרה מהרחוב למרתף. אני לא חופר, כי אתה עיוור! מה? מי אמר את זה? הכוח. על החיים ועל המוות! אחמרוש! הוא בתחתונים שלי! והנובח. היי, אני יכול להצטרף אליכם? אני יודע לשחק מת, תסתכל. תראו את הדבר הזה, סוף הדרך. הוא מסתובב לבד. ותתפצחו. תמצאו את הסנאי! אנחנו לא חיות פרא מופרעות! לזה לא ציפיתם, אפשר לגמרי להצליח עם זה. תראו מה מצאתי, איזה קטע. היי, סרלי! מה לכל הרוחות? אכלת על ארוחת בוקר. שודדי הפיצוחים. אני למדתי הנשמה מפה לפה. הוא בסדר.